חזרה לענייני קורונה עם פרופסור גליה רהב. שלום פרופסור רהב. שלום, שלום. יום ראשון, דייט קבוע, אם כי את עם חיוך הבוקר הזה, ואולי בצדק, בטח שאנחנו מסתכלים על התמונה הכוללת, נכון? מה שלומכם הבוקר? תראה, אין מה להגיד שהמצב יותר טוב, זאת אומרת, יש ירידה בתחלואה, יש ירידה בתחלואה הקשה בבית חולים, נסגרו חלק מהמחלקות, פחות אנשי צוות חולים, אז כן, המצב הוא בהחלט יותר טוב ממה שהיה, בהחלט. אבל אני עדיין חושבת שצריך כמובן להישמר, כי אנחנו לא יודעים מה יהיה לנו באמת עם הזן ה-BA2 ווריאנטים נוספים. אז שוב, לנסות לחיות כרגיל, אבל בטח עם מסכות. כן, אוקיי. מסכות להשאיר. אומר פרופסור אידלמן שנמצא כאן איתי באולפן, חברים, מספיק עם הבדיקות האינסופיות האלה, מספיק עם ההיסטריה, תשחררו את החיים, לא צריך בידודים, אנחנו באנדמיה. מסכימה? אני חושבת שזה עוד מוקדם להגיד את המשפט הזה. אני לא חושבת שאנחנו, נכון, כולם רוצים נורא שאנחנו, להגדיר שאנחנו במצב אנדמי כמו שפעת, בואו נפסיק לבדוק, נפסיק לבודד. אבל אני חושבת שאנחנו עדיין לא שם. יש לנו כל מיני הפתעות של עלייה, באמת עלייה בתחלואה, של כל מיני וריאנטים חדשים. ולכן אני חושבת שצריך עוד קצת לחכות בשביל לבוא ולהגדיר את זה כמצב אנדמי. את הולכת עם הניסוי הזה שיש עכשיו של החיסון לאומיקרון, אז אני אשאל קודם ככה, למה צריך בכלל חיסון לאומיקרון? למה צריך להשתתף בניסוי לאומיקרון? אנחנו בהחלט, כאילו, בוא נגיד שהחיסון שיש לנו כרגע זה לא החיסון הטוב שיש. זאת אומרת, אנחנו יודעים שיש כבר הרבה כישלונות איתו. זאת אומרת, הוא מגן בפני מחלה קשה, אבל לא בפני הדבקה. וצריכים להיות כן מוכנים לזנים הבאים. עכשיו בוא נגיד, כן, הזן האומיקרון, עדיין אי אפשר להגיד שהוא חוסן לחלוטין. אבל אני חושבת שבגדול, כן, צריכים להיות פתוחים לשפר את החיסונים. זאת אומרת, שיהיה חיסון שהוא יעיל לתקופה ממושכת, שהוא יהיה יעיל להרבה זנים, כן, בדיקה של מספר חיסונים ביחד, גם לאומיקרון וגם החיסון הרגיל. אז צריך, כן, צריך לשפר באופן כללי את החיסונים. אוקיי, אז מה את אומרת בעצם שחובה להשתתף בניסוי כזה כי הוא עובד למעננו? ניסוי כזה יביא לנו את היכולת להתמודד עם הזנים הבאים, וגם להקטין את ההשפעה של האומיקרון, שהוא מאוד מאוד מדבק, ואולי ה-BA2 עוד יותר מדבק וכדומה. נכון, אני חושבת שזה חשוב באמת ללמוד את זה, ובאמת לפתח חיסונים יותר טובים ויותר יעילים. פרופסור רהב, מילה אחת נוספת, אז בעצם תני לנו שנייה הכוונה קדימה. אם אנחנו יורדים במספר החולים קשה, אם אנחנו יורדים במספר הנדבקים, אם אנחנו בנסיגה עם ה-R, שאלה שלושה סימנים מצוינים, לפחות בשלב הזה, של התכווצות המגפה, מה הצעד הבא הנכון מבחינתך? תראה, אני חושבת שהצעד הבא זה א', באמת לפתח חיסונים יותר טובים, ב', ממש לנטר בצורה מאוד קפדנית כל מה שמגיע מחול, בהחלט בנתב"ג, להמשיך לבדוק בצורה מאוד קפדנית את הזנים. וכן, אנחנו כל הזמן לומדים באמת מהנגיף הזה, הוא באמת כל הזמן מלמד אותנו דברים חדשים, אז צריכים להיות כל הזמן עם יד על הדופק, מה שבאמת אנחנו עושים, לבדוק את הזנים, כן להישמר, לא לחגוג כל הזמן ואחר כך באמת ליפול. אז אני חושבת שכן, בהחלט, הקטע של מסכות, סך הכל זה לא מפריע לחיים. אולי קצת פסיכולוגית, אבל אני מזכירה לכם שבדרום מזרח אסיה כבר שנים הולכים כל הזמן עם מסכות. שוב, לא באזורים פתוחים, אבל באזורים סגורים. כן, עם יד על הדופק, בקיצור. כן, אמרה חברתך, עמיתתך, פרופסור מטות מאיכילוב, בסוף השבוע אולי שמעת, שאת היסטרית תמידית. את מרגישה היסטרית תמידית? ממש לא. אני מעיד שלא. אני מעיד שלא. פרופסור אידלמן, בא להגנתך. את לא היסטרית תמידית, אז ממה זה נובע? תראי, אני חושבת שאני בהחלט, כאילו, אני פשוט, אני חושבת שאני אחראית, אני מתעסקת בנושא הזה כל חיי, מחלות זיהומיות, התפרצויות וכו'.
ואני חושבת שבאמת ההתנהגות היא אחרית, אני ממש לא היסטרית, ממש לא. אני מכיר, אני מכיר את פרופסור רב 30 שנה, אני מעיד שהיא ממש לא היסטרית. יפה, טוב, אז אף אחד לא היסטרי, ואנחנו במצב סבבה. בדעות ומס... שונות, זה בסדר, זה כן. בסדר, זה לא... אני אשאר עם, עם המסכה שלי בזכותך. לא בהיסטריה, ברוגע, בשלווה. בצדק. את אומרת, אז בשום פנים ואופן, אגב, מי זה היה, זרקה או אש, פרופסור זרקה או פרופסור אש, שאמרו שהם חושבים על ביטול המסכה, אבל רק בפסח, בעוד כחודשיים? תראי, הם מדברים על זה, הנה, כל הזמן שומעים בבריטניה, בדנמרק, רוצים באמת להפסיק עם כל המסכות וכו'. אני חושבת שזה מוקדם, אנחנו למדנו כבר שנתיים, שכל פעם חגגנו ואחר כך אכלנו אותה. אז אני חושבת, רגע, לא מדובר כאן על השבתת משק, לא מדובר כאן על איזשהו הוצאות כלכליות אדירות, סך הכל המשך חיים רגילים, אבל עם מסכות. אורייט, פרופסור אהב, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר הזה, מסכות ותירגעו. שתו מים, להתראות. נמשיך להתעדכן.